תקבלו כמה טיפים שעברו לכם בתקופה הזאת של החורף והמלחמה להעלות חיוך על הפנים. אחד הדברים שמשחררים אותי זה לשבת עם חבר ולשתף אותו בדברים שאני חווה, ברגשות שלי, בפחדים שלי. יש לך את החבר הזה שאתה יכול לדפוק את כל מה שאתה עובר. נגיד דבר כזה משהו, לשבת ולשתוק, זה יעבור עוד משהו ועוד משהו. אתה פורק את זה, זה צעת. כן, זה עושה לך טוב לנפש, כאילו, זה משמח אותך. פתאום אתה שמח, אחי, פתאום אתה מתחיל לדבר עם אנשים, פתאום אתה נהיה פתוח יותר. אני כוח שיורד לעולם לבטלה. גם כשיש לנו חורף, אז זה יכול להיות נורא נורא... לא מדכא, אבל חורף פוגע באדמה ואז גודל פירות ומלא שפע. כשאלוהים סוגר דלת אז הוא פותח שתיים, נמצא בכל דבר כתוב. הנין שלי זה המכשיר קשר, אני חדש כל יום מחדש את הקשר, הוא מגן עליהם. אני בטוח בזה שהוא מקשיב, הוא יודע מה טוב בשבילי. איך אתה מדואג שכולם יהיו שמחים? אני בוגד. עוד יבואו ימים טובים עלינו ונפתח את הלב נחבר בינינו. החיות נותנות לנו להרגיש שיש מישהו שאוהב אותי, לתת משהו לא למטרה לקבל. נכון, זו תקופה מאוד לא קלה, אבל אנחנו נתגבר על זה ונצא בהרבה יותר. להיות בבאסה ותחזקו לא באמת יפתור משהו, אז יאללה בואו נשמח, אלא זה בהחלטה שלי להיות שמח.